כחלון, נגיד בנק ישראל פרופסור אמירון, הנגידה היוצאת של בנק ישראל דוקטור קרנית פלוג, שרים וחברי כנסת, יושב ראש הסוכנות היהודית יצחק בוז'י הרצוג, מנכ"לי משרדים, נציגי המשטרה, נציגי צה"ל, נגידים לשעבר, אני רואה פה נגיד אחד יקר, מכובדיי כולם. מכובדי פרופסור אמיר ירון היקר, נגיד בנק ישראל, הרקורד האקדמי שלך הולך לפניך. מחקריך הרבים העוסקים בתחומי הליבה של בנק ישראל מעידים על כך שהנך האדם הנכון, בתפקיד הנכון, כן, בזמן הנכון, ולא רק היום. ברוך הבא. כן, אנחנו נפגשים כאן בבוקר, ואולי בפתחה של תקופה מתוחה מבחינה כלכלית ופיננסית. לאורך השנים קברניטי הכלכלה הישראלית נפתו אותנו בתבונה ובקור רוח, בתוך משברים וזעזועים כלכליים גלובליים ומקומיים, והפגינו את איתנות ויציבות המשק הישראלי. אני בטוח שקור הרוח והתבונה ימשיכו לנווט אותנו במים הסוערים. ועכשיו צריך להתחיל להפשיל שרוולים. כשאנחנו מסתכלים פנימה על מרכיבי החוסן החברתי, הכלכלי, יש לנו הרבה במה להתגאות. האיתנות המקרו-כלכלית של ישראל והתחרותיות של ישראל מול השוק הגלובלי היא פנומנלית, וזה לא סתם מילים, היא פנומנלית. בנתוני המקרו שאנחנו מציגים התמונה מאוד מאוד מרשימה. שיעורי צמיחה גבוהים יחסית, יחס חוב תוצר טוב ויורד, שיעור האבטלה נמוך, מטבע חזק ואינפלציה נמוכה. בזירה הבינלאומית ישראל היא שחקן שרוצים אותו בחדר. ב-70 שנים בלבד ישראל מצווה את עצמה כמובילה עולמית בתחום הפיתוח ובתחומי מפתח נוספים. אלה הם הישגים אסטרטגיים ברמה הכלכלית וברמה הגיאופוליטית והמדינית. לצד ההישגים יוצאי הדופן הללו, יש גם אתגרים גדולים וכבדים שמונחים לפתחנו, מכובדי הנגיד הנכנס. אתגרים שההתמודדות שלנו איתם היא תנאי שלנו למעבר ממציאות של שתי כלכלות, כלכלת הייטק וכלכלה מסורתית, לכלכלה אחת יציבה וחזקה. האתגר הראשון הוא טיפול בפערים החברתיים בישראל. אין זה סוד שהפערים החברתיים בישראל הם מהגבוהים בין מדינות ה-OECD. בישראל עדיין קיים קשר חזק מדי בין המקום שבו נולדת להזדמנות שלך, להכנסה שלך, לאיכות החינוך והשירותים החברתיים שכל אחד ואחד מקבל. זה נתון כואב, נתון שצריך להדיר שינה מעינינו. השליש התחתון במדינת ישראל מאוכלס כיום בעיקר בחברה הערבית והחברה החרדית, ומנגנון הניידות החברתית שלנו לא עובד מספיק טוב ביחס אליהם. האתגר השני שנמצא בכותרות בימים אלה הוא יכולתם של הישראלים שבאמצע לחיות בכבוד. האיש או האישה החציוניים בישראל אינם נמנים על העשירונים התחתונים, ועדיין הם משתייכים לכלכלה השנייה. לישראל שבה הפריון והשכר נמוכים, שבה יוקר המחיה גבוה
בעיקר בתחומי המזון והדיור. הם עובדים קשה, ועדיין בין השכר שלהם ויוקר המחיה נשאר להם מעט מדי. הפער בין השכר הממוצע לחציוני בישראל הוא מהגבוהים במדינות ה-OECD. בעשור האחרון הצטמצם הפער הזה, ומבחינה זו אני מקווה שאנחנו במגמה חיובית. עם זאת, התחושה היא שבשנות הזינוק הגדולות של המשק הישראלי, ולצד כיסא המצוינות שפיתחנו, יש ישראלים רבים מדי שנשכחו מאחור. אלה שבאמצע ואלה שנמצאים למטה. כאשר הפריון נמוך ומעמד הביניים מורכב מעובדים שמתקשים לסגור את החודש, יהיה לנו קשה מאוד למשוך את העשירונים התחתונים לכיוון האמצע. זאת מהסיבה הפשוטה שהאמצע הזה כלל וכלל לא אטרקטיבי. האתגר שלנו הוא להשקיע באמצע, לפצח את אתגר העלאת הפריון מצד המועסקים והמעסיקים, לשחרר את החסמים, לצמצם ולמגר את הפערים בהזדמנויות, את המציאות שבה העתיד שלך מוכתב על ידי המקום בו נולדת. המשימה הגדולה שלנו, ואנחנו יכולים לה, היא לוודא שאף ישראלי ואף ישראלית לא נשארים מאחור. פרופסור אמיר היקר, נגיד בנק ישראל הנכנס. לאחרונה נתבשרנו על החשש לגל התייקרויות במחירים במשק, שנעשה כעת ניסיון לבלום אותו. התייקרויות מחירים פוגעת במאמץ הלאומי שלנו. היא פוגעת בישראלים באמצע, ובוודאי באלה שנמצאים במקום החלש ביותר. שמירה על יציבות המחירים היא מתפקידיו המרכזיים של בנק ישראל, המשמש כמובן גם כיועץ הכלכלי לממשלה. מחקריו של בנק ישראל הם יסודיים, מקצועיים ואיכותיים, והמדיניות הכלכלית צריכה ללכת לאורם. המחוקק הסמיך את בנק ישראל לפעול בעצמאות מוחלטת לשם מילוי תפקידיו, וכיושב ראש כנסת ליוויתי מספר נגידים כאשר ניסחנו מחדש את חוק בנק ישראל בעזרתו של ראש הממשלה. חופש הפעולה הזה המוענק לך כנגיד בנק ישראל נועד להסיר מעל גבך שיקולים ולחצים מצידם של בעלי אינטרס, בכירי המשק והמערכת הפוליטית, והוא גם מטיל עליך את החובה לפעול בקפדנות ובמקצועיות יתר. השנה הקרובה היא שנת בחירות. החשוב שנזכור, נגיד בנק ישראל אינו עומד לבחירות. בנק ישראל יושב בתוך עמו, ועיניו נשואות לנתונים ולעובדות, כמו גם לציבורים שלעיתים קולם אינו נשמע. אמיר היקר, נכון לך ולכל משפחתך, מסע מרתק ומפרך. תשאל את הנגידה היוצאת. זה לא יהיה קל. תמצא את התמונה שלך וכותרות אודותיך בעיתונים כלכליים, ולא בהכרח בשל היותך דווקא אקדמאי מוערך. יכתבו מאמרים בעדך, כן, ויכתבו מאמרים לא בעדך, שפירושם נגדך. זה לא קל, אבל אנחנו מאמינים בך, ביכולת שלך לנווט את הגה המדיניות המוניטרית של מדינת ישראל בהצלחה, ולשמור על חוסנה של הכלכלה הישראלית. היו ברוכים. תודה רבה.